המדינה שלנו היא מדינה חולה. מה שקרה ב-7 באוקטובר הוא אירוע שכנראה ילווה את האומה היהודית עד קץ הימים. אנחנו רוצים למצות את ההזדמנות שהוא הביא, שהמדינה שלנו תצמח למקום טוב יותר. ההנחה היא של-7 באוקטובר הגיעה ישראל 1.0, ואחרי 7 באוקטובר צריכה להיות ישראל אחרת, וזה ישראל 2.0. ופנינו נשואות עשור קדימה. יש הנחות שנשארו מתוקפות, יש הנחות שכבר אינן רלוונטיות, ויש הנחות חדשות שצריך להניח על השולחן בבואנו לחשוב על ביטחון לאומי במובן הרחב ביותר שלו, ואת זה אנחנו משתדלים לעשות בפרויקט. שלום, והיום בפודקאסט על המשמעות אנחנו מציגים את מיזם ישראל 2.0 של מכון משגב, ואיתנו פרופסור גבי סיבוני, שלום. שלום לך. ופרופסור קובי מיכאל, שלום. שלום, שלום. טוב, המסמך הזה הוא מאוד מרחיק לכת, אני חייב לומר לשניכם, המחברים שלו, מי שהובילו את המחקר, והוא מציע שלל רפורמות בהרבה מאוד תחומים. איפה נתחיל? רעיון שתי המדינות, נראה לי. נתחיל למה עשינו אותו? יאללה. נתחיל שמה. אז נתחיל בזה שמה שקרה ב-7 באוקטובר הוא אירוע שכנראה ילווה את האומה היהודית עד קץ הימים. זה אירוע טראומטי גדול מאוד, והוא חשף דברים רבים. הדבר המרכזי שאנחנו ראינו, אנחנו זיהינו את זה קודם, לא היה צריך להיות גאון בשביל לזהות את זה קודם, אבל מי שבא 7 לאוקטובר, זה נתן הזדמנות לעשות איזה ריסטארט לדברים רבים במדינה, כי המדינה שלנו היא מדינה חולה, עם הרבה בעיות. בכל נושא שאנחנו ניגע, ואנחנו אם תרצה נדבר על הדברים הספציפיים, אבל בכל נושא אתה תראה שיש חולאים קשים, אתגרים, כל אחד ישתמש במילה שהוא רוצה, אני משתמש במילה חולאים קשים למדינה. וזו הסיבה, עכשיו אנחנו לא הזמנו את 7 לאוקטובר, הוא בא, בלי להתייעץ איתנו, אבל מי שבא אנחנו רוצים למצות את ההזדמנות שהוא הביא, ולמצות את הפוטנציאל שלו, ולצאת ממנו לצמיחה, שהמדינה שלנו תצמח למקום טוב יותר. פרופסור מיכאל? תראה, הפרויקט הזה הוא פרויקט איך אמר גבי, לעשות ריסטארט, לכן אנחנו השתמשנו גם במינוח מטאפורי, משהו שלקוח מעולם המחשבים, התוכנות, האפליקציות, וזה ישראל 2.0. ההנחה היא של-7 באוקטובר הגיעה ישראל 1.0, ואחרי 7 באוקטובר צריכה להיות ישראל אחרת, ופנינו נשואות עשור קדימה. ובעצם הפרויקט הזה שהוא פרויקט, הייתי אומר מצד אחד מאוד מאתגר ויומרני, מצד שני הוא מציב אופק די אופטימי, הייתי אומר בטווח זמן של עשור, שבו אנחנו רואים מדינת ישראל שהיא בוורסיה של 2.0, שהיא עברה תהליך של סידוד מערכות מאוד משמעותי, ונמצאת במצב הרבה יותר טוב מהמצב שבו היא נמצאת היום, ומהמצב שאליו היא נכנסה ב7 באוקטובר, ואנחנו מתחילים את הפרויקט הזה בבחינה מחודשת של כל הנחות היסוד שעמדו ביסוד תפיסת הביטחון הלאומי של ישראל. הפרויקט הזה באופן עקרוני הוא פרויקט שמסתכל על המושג של ביטחון לאומי במובן הכי רחב שלו, ואת ההנחות הללו אנחנו מנסים לתקף מחדש, ואז יש הנחות שנשארו מתוקפות, יש הנחות שכבר אינן רלוונטיות, ויש הנחות חדשות שצריך להניח על השולחן בבואנו לחשוב על ביטחון לאומי במובן הרחב ביותר שלו, ואת זה אנחנו משתדלים לעשות בפרויקט. אתם מציגים פה הרבה מאוד שינויים שנדרשים, ונראה שבמהלך השנה האחרונה אין תזוזה כמעט בשום מערכת. אתם מציגים שינוי של, לא יודע, 170 מעלות, 160 מעלות? של שתהיה תזוזה, קודם כל צריך להשלים את המלאכה. המלאכה שלנו טרם מושלמה, לא שלנו, של המדינה. אנחנו נכנסנו למלחמה, צריכים להשלים את המלחמה. אז אני חושב שצעד ראשון לפני שנתחיל לברר דברים ולסדר דברים, קודם כל בואו נשלים את המטרות שלנו, המטרות הלאומיות הביטחוניות, המיידיות, שזה הטיפול בעזה, לסלק את עזה מסדר היום, זה הטיפול באיראן, לסלק את קשת האש, או איך שתרצה, זה קשת השליחים שאיראן בנתה סביבנו, ואני חושב שקודם נראה שאנחנו הולכים בכיוון הזה, ואז אולי נוכל להתפנות לכמה מעשים טובים, ולא בהכרח כל מה שכתבנו נוכל ליישם. כן, יש עוד חזון, יש עוד דרך. גם עם 10% יהיה דרמטי. גם נשאיר אחרינו, נשאיר לדורות הבאים קצת עבודה. לגמרי. אז נתחיל בפרדיגמת שתי המדינות, שאיתה אתם מתחילים. מי רוצה להציג?
תראה, אנחנו לא בכדי בחרנו לפתוח את המסמך לאחר פרק המבוא, והפרק שבו אנחנו מציגים את הרעיון המארגן, שהוא נסוב סביב האתוס וההכרח שבעדכון האתוס, וחזרה במידה מסוימת לאתוס של חברה מגויסת, מתוך הבנה וניתוח של הנחות העבודה או המוצא החדשות בעקבות ה7 באוקטובר, שאנחנו חיים בשכונה מאוד בעייתית. אנחנו נידרש להמשיך ולהילחם על ביטחוננו ועל שגשוגנו ועל קיומנו, וכדי לממש את החזון או את המטרה שהגדרנו אותה כמדינת ישראל, כמדינה בטוחה ומשגשגת כמדינת הלאום של העם היהודי, אנחנו נצטרך לאותו סידוד מערכות שאנחנו מדברים בו, והכל מתחיל, כן, מהמרכזיות של הזירה הפלסטינית, הן בהשפעה שלה המיידית, גם מבחינה גיאוגרפית וגם מבחינה פוליטית חברתית, אבל הן בשל היותה חלק מאיזשהו ציר או מחנה הרבה יותר רחב, שמוכר כציר ההתנגדות שהובילה איראן, ואנחנו בעצם פגשנו, ישראל פגשה מיד ב7 באוקטובר, פגשה את עצמה או מצאה את עצמה במלחמה שהיא מלחמה אזורית רב חזיתית, שחמאס היא קומפוננט, רכיב אחד, ורצועת עזה היא זירה אחת, אוקיי? ישראל התעמתה או נלחמה למול 7 זירות במקביל. ולכן יש חשיבות רבה מאוד לעניין של הזירה הפלסטינית, וחשבנו שנכון יהיה לבחון מחדש את פרדיגמת שתי המדינות, שהיא, אם תרצה, סוג של איזשהו היגיון מסדר, איזושהי מוסכמה שנתפסה כמוסכמה אולטימטיבית, גם בישראל, למרות שיש שחיקה בעניין הזה במהלך השנים, אבל בוודאי במרחב ובקהילה הבינלאומית, ואנחנו חשבנו שהפרדיגמה הזאת איבדה קצת קשר עם המציאות, לא קצת, הרבה. גבי ואני עסקנו בזה עוד לפני הפרויקט, עסקנו בעניין של מידת התקפות של הפרדיגמה הזו, וחשבנו שנכון יהיה להתחיל משם, כדי להבין את גודל האתגר, את משמעות האתגר ברמה המרחבית וההשלכות שיש לו על הרמה האזורית הרחבה יותר, ואנחנו מסבירים מדוע פרדיגמת שתי המדינות בעצם איננה מתכתבת כל כך עם המציאות, ולכן גם הניתוח של האתגרים יוצא מתוך הדבר הזה, מתוך ההתייחסות שלנו לפרדיגמת שתי המדינות, והצורך או ההכרח שבחשיבה אחרת והכנסה של רעיונות אחרים, פרדיגמות אחרות, שלהערכתנו תהיינה יותר רלוונטיות, ואז ברגע שהן יותר רלוונטיות, הן גם עוזרות לך למצוא את מקומך או לנווט את המסלול בצורה נכונה יותר בסביבה המאוד מורכבת, בשכונה המאוד בעייתית הזו. אחת משתי חלופות אתם מציעים. 3 חלופות, אבל לא משנה, זה לא מעניין. מה שחשוב להבין שהסיפור של הפרדיגמת שתי המדינות ברבר אותנו, קרוב ל-30 שנה, אולי יותר מ-30 שנה, אנחנו מתברברים בגלל הסיפור הזה. אוסלו וכל מה שהוביל אוסלו, והמחשבה שניתן להגיע, מי לא רוצה שלום? מי לא רוצה שיחסים בינינו לבין הפלסטינים יהיה כמו היחסים בין דנמרק לשוודיה? אבל זה לא יהיה. אז היינו צריכים את 7 באוקטובר, כנראה רבים מאיתנו היו צריכים את זה בשביל להבין שזה לא יהיה. אין דבר כזה. הפלסטינים לא יקבלו אותנו כאן בשום גבול. הם לא רוצים אותנו, כל מה שמעניין אותם זה עניין שלילי, זאת אומרת איך הם מקעקעים את הפרויקט הציוני, ומה איתם זה כבר זה לא הסיפור, זה לא הדבר שמעניין אותם. ואת זה אנחנו צריכים להבין, ואני חושב שזה אבן הראשה של ההתעניינות עם הרבה מהברבורים שלנו, אבל זה המוקד של העניין, ואני חושב שטוב שפתחנו עם הסיפור הזה של פרדיגמה שתי המדינות, כדי שהציבור יבין, כמו שאנחנו מבינים, שהסיפור הזה כבר איננו רלוונטי. זה חשוב להזכיר בעניין הזה שבהמשך למה שגבי אומר, שהפרדיגמה, הרעיון, ההיגיון הזה של שתי המדינות שנולד בתוך תהליך אוסלו ומלווה אותנו כך הרבה שנים, הוטמע באופן כל כך עמוק בכל המערכות המדינתיות, ובעצם הוא שיעבד במידה רבה מאוד את החשיבה. זה בא לידי ביטוי גם במערכת הביטחונית, לא רק בצבא, כן? אבל גם במערכת הביטחונית, גם בקהילת המודיעין במידה רבה מאוד. אם תרצה אפילו במערכת אכיפת המשפט באופנים כאלה ואחרים, הוא חלחל על כל המערכות המדינתיות ויצר
יצר איזשהו אזימות, יצר איזשהו כיוון שמנע מאיתנו, או מרובנו לפחות, לראות נכוחה את פני המציאות שלפנינו. ולכן, משם הגענו לעניין של הקונספציה גם, כן, הרעיון הזה של חמאס שמורתע, והרעיון שניתן לייצר כאן איזושהי מציאות של דו-קיום בהסדרות כאלה ואחרות, אם זה למול חמאס, או לאיזשהם הסדרות מתקדמות יותר עם הרשות הפלסטינית. ואני חושב שמה שאנחנו פוגשים אחרי 7 באוקטובר זה מציאות שבה א', יש כאן ארגון רצחני, ברברי, עם סממנים, הייתי אומר אפילו נאצים, שפעל באופן שבאמת חרט שלקת עמוקה מאוד בתודעה של הקולקטיב היהודי, שברור לחלוטין שאין שום סיכוי להגיע לאיזושהי הידברות עם הארגון הזה, ומטרתו, וראינו את זה מאז שהוא השתלט על הרצועה מאז יוני 2007, מטרתו המוצהרת, הבולטת, אם תרצה המשמעותית ביותר, היא השמדת מדינת ישראל. אבל בה בעת אנחנו גם ראינו שהרשות הפלסטינית נמצאת במצב מבחינתנו וראייתנו בעייתי מאוד, גם כן מכיוון שעד היום לא נמצאה הזדמנות ולא נמצא הזמן לרשות הפלסטינית או לנציגים רשמיים מטעמה לגנות את המתקפה הרצחנית של 7 באוקטובר. יתרה מזאת, היו אפילו בכירים ברשות הפלסטינית שאיימו עלינו בעוד הרבה 7 באוקטובר שיבואו משטחי יהודה ושומרון. לכן צריך להבנתנו התבוננות חדשה, מעודכנת ורלוונטית יותר על הזירה הפלסטינית בכללותה, וממנה להקיש אל המרחב ומעבר לו. כן, בוא נעבור מכאן לענייני הביטחון. אתם מציגים בעצם שני דברים מרכזיים. אחד זה פיקוח אזרחי, כנראה על ידי הכנסת, הרבה יותר אפקטיבי, הרבה יותר טוב, והדבר השני... לא רק על ידי הכנסת. והדבר השני שהוא מרכזי זה הפיכת ראש הממשלה למפקד העליון של הצבא. יש כמה, נגיד 2 נקודות, אבל יש כמה עניינים, אבל אני חושב שהסיפור של הפיקוח האזרחי הוא סיפור מרכזי. העובדה היא שהמערכת האזרחית שלנו, בכלל, הממשלה, הזרועות של הממשלה, האזרחיים, כי הצבא הוא גם זרוע של הממשלה, המל"ל, ואז הכנסת, ועדות הכנסת, בעלות יכולת פיקוח מאוד ירודה, לפעמים אפילו זה מרצון, לפעמים אני אומר לך, הביקורת שלי גם על הדרג המדיני, שהוא גם מתנדב לתוך העניין הזה, כאילו, בוא נגיד, קיבל את חוסר הבקרה הזה, בוא נגיד, זה לא הפריע לו. אני חושב שצריך להפסיק עם הדבר הזה, צריך לייצר מנגנון בקרה ופיקוח אזרחי מאוד רציני על הצבא, כי הצבא לא יכול, בן גוריון כבר אמר, הצבא אינו קובע את מבנהו. הצבא לא יכול לקבוע את הסדק שלו, לא יכול לקבוע את תפיסת הפעולה שלו, לא יכול לקבוע את דוקטרינת, תפיסת הפעולה שלו, לא יכול לקבוע את מבנה הכוח שלו. הדרג המדיני צריך לקבוע לו את זה. עכשיו, הוא צריך לבוא עם המלצות, יש לו דרג מקצועי שיעשה את העבודה שלו, אבל הדרג המדיני צריך להיות מאוד מאוד הדוק על העניין הזה. עכשיו, גם זה לא רק הדרג המדיני, הכנסת. כך למשל, הדבר הראשון שמקצצים בצה"ל זה תקציב האימונים, כי זה התקציב המיידי לקצץ. ככה תקציבי האימונים, יחידות נסגרו, אימונים בוטלו, מילואים שוחררו, בלי שום מעורבות של שום גורם אזרחי, כולם מזיזים את הראש ואמרו בסדר. הצבא עשה מה שהוא יכול, למה? כי הוא יכול. עכשיו, הכנסת, אחת הבעיות הגדולות, זה שהכנסת, ועדות הכנסת, הן ועדות בלי שיניים, אין להם כלום. עכשיו, ועדת חוץ והביטחון, אין לה שום מנגנון אכיפה. קודם כל, יכולים לא לבוא אליה אפילו. קוראים לרמטכ"ל והוא לא מגיע. הוא לא מגיע, הוא יכול לשלוח את המזכירה שלו, ושתבוא לשם. את המזכיר שלו, שנהיה גם זה, יכול לשלוח. ולא זו אף זו, הוא גם לא מחויב לומר את האמת. הוא יכול גם לספר סיפור לסבתא, ואין שום סנקציה עליו. אנחנו חושבים שצריך לשנות את העניין הזה, ולטפל בעניין הזה בצורה אחת. ודבר שני, הסיפור של מי הוא המפקד העליון של הכוחות המזוינים במדינת ישראל. שזה הצבא בכלל זה. צריך לקבוע את ראש הממשלה כמפקד העליון, ולהחליט מהם הסמכויות שאנחנו נותנים לו. מה ההבדל בין מה שהיום לבין משהו שנקרא מפקד עליון? תקשיב, היום הדרג הפיקודי, חוק הצבא אומר שהדרג הפיקודי העליון ביותר בצה"ל זה הרמטכ"ל. לא ניתן לעשות שום דבר בתוך הצבא זולת דרך הרמטכ"ל. אי אפשר לפטר אלוף, אפשר רק דבר אחד, לאשר מינויים שלו מדרגת אלוף משש, זה לא גם לא בחקיקה, זה נוהג שהשתרש מבן גוריון. עכשיו, נגיד ששר הביטחון מאשר מינוי, הוא לא יכול למשוך את האישור שלו בחזרה. ברגע שאישרת, נגעת, נסעת, נגמר, אתה לא יכול לשוך אותו. אישרת מינוי של מפקד אוגדה, ומפקד האוגדה הזה שיקר, סרח וזה, הרמטכ"ל החליט להשאיר אותו,
השאיר אותו. הרמטכ"ל גולדפוס התריס נגד הדרג המדיני במלחמה הזאת, עשה נאום מאוד קשה לדרג המדיני, יזום, מתוכנן והכל. הרמטכ"ל נזף בו, וחודשיים אחרי זה קידם אותו לאלוף. לכן זה בדיחה. אנחנו רוצים שיהיה גורם שיוכל לפעול בתוך הצבא, לא רק דרך הרמטכ"ל, שיוכל לפעול. אנחנו לא רוצים שיהיה כמו נשיא ארצות הברית, עכשיו יוכל לתת פקודה למפקד כיתה ברמת הגולן לפעול. לא שלא יגיע לשם. אבל תן לך דוגמה, לפטר אנשים, להפסיק את התפקיד שלהם. לא יכול להיות שהכל יהיה דרך הרמטכ"ל, כי אתה לא יכול, כי בסוף אתה קלו. אז אם זה הכל דרך הרמטכ"ל, זה אומר או שאתה, הרמטכ"ל מסכים איתך, אז הוא יעשה, ואם הוא לא מסכים איתך, הדרך היחידה שלך זה לפטר אותו. זה אירוע לפטר רמטכ"ל. אז לא יכול להיות שהכל יהיה כזה או אפס או כלום. לכן אנחנו חושבים שזה נושא מאוד חשוב שצריך לטפל בו. כל שנה אנחנו משלמים עמלות באלפי שקלים לבנקים, לבתי השקעות, לחברות הביטוח, לקרנות הפנסיה ולחברות האשראי, וכולם אומרים לך, לך תתמקח איתם. אבל בואו, זה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. רציתי להמליץ לכם על בטר. זו קבוצה של מומחי הייטק ופיננסים שהבינה שהדרך היחידה לנצח את השיטה ולחתוך את העמלות אחת ולתמיד היא באמצעות הטכנולוגיה. הם פיתחו פלטפורמה שיודעת לעשות אנליזת עומק לתמונת המצב הפיננסית שלכם, או במילים אחרות יודעת איפה הכסף שלכם נמצא וכמה אתם משלמים עליו לכל הגופים, מצליבה את כל הפרמטרים הרלוונטיים אליכם באופן אישי, עם התוכניות שמציעים, עם כל הגופים הפיננסיים, 24/7. מגיבה לשינויים בשוק, מוצאת את האלטרנטיבות הכי רלוונטיות עבורכם, ומאפשרת לכם לחתוך את העמלות בלחיצת כפתור. סריקת החסכונות של החברה היא ללא עלות, והחברה מרוויחה רק ואך ורק אם הצליחה לחסוך לכם כסף, והם לא נותנים לאינטרסים אחרים להשפיע על השירות שמספקים. לפרטים נוספים חפשו בטר טכנולוגיה, או ייכנסו לקישור המצורף בתיאור הפרק. תראה, חשוב עוד לומר בעניין של הפיקוח האזרחי, שהפיקוח האזרחי הוא סוג של מנגנון שיש לו שתי תכליות. התכלית האחת היא להבטיח את הכפיפות המוחלטת של הדרג הצבאי לדרג המדיני הנבחר, והתכלית השנייה היא להבטיח את התאימות של המעשה הצבאי לתכלית המדינית כפי שנקבעה על ידי הדרג המדיני הנבחר. מה שקרה הוא שברבות השנים זה לא איזושהי מחלה שפרצה עכשיו בעקבות ה7 באוקטובר. זה איזשהו אירוע היסטורי, חברתי, פוליטי מתמשך, שבו יש אסימטריה במפגש שבין הדרג הצבאי לבין הדרג המדיני, באופן שמקבע חולשה של הדרג האזרחי, חלקה מדעת ומרצון, וחלקה היא תולדה של כל מיני התפתחויות מאוד בעייתיות, שהדרג האזרחי, גם אם הבין שהוא צריך לעשות מעשה, היה כבול בפרוצדורות, בחקיקה או בכל מיני דברים אחרים שלחלקם התייחס גבי. עכשיו, כל החולשה הזאת פוגשת אותנו ב7 באוקטובר, ואנחנו מגיעים למצב שבו בעצם הדרג המדיני איננו מסוגל להוביל את הצבא למהלכים צבאיים שתכליתם לממש את התכלית המדינית להבנתו ולקביעתו שלו. אחת הדוגמאות למשל היא הסיפור של החלת ממשל צבאי ברצועת עזה. באיזשהו שלב הדרג המדיני מגיע למסקנה שזה הדבר הכי נכון לעשות כדי למוטט את החמאס, והוא נתקל בהתנגדות מאוד קשה של הצבא, וההתנגדות הזאת המאוד קשה של הצבא מגובה גם על ידי חלקים מאוד מאוד נרחבים בתקשורת, ובעצם הצבא שזוכה למעמד מאוד מיוחד בחברה הישראלית ולאמון מאוד גבוה של החברה הישראלית, גבוה ביפר מהאמון של החברה בדרג הפוליטי בממשלה, ובגלל שהוא בא מארגון שיש לו תרבות ארגונית של חשיבה אסטרטגית, והוא יושב על המשאב של הערכת המודיעין הלאומית, ומכיוון שהוא מאוד דומיננטי במפגש ובשיח עם הדרג המדיני, הדרג המדיני מתקשה מאוד לכפות את רצונו על הדרג הצבאי. עכשיו, כדי להימנע ממצב כזה שמייצר לנו בעיה במובן הכי אסטרטגי של המושג למול רצועת עזה, שקשור לסיפור של תכלית המלחמה, של מטרות המלחמה, חייבת להיות כאן איזושהי רוויזיה, צריכה להיות כאן חשיבה מחדש, צריך להיות איזשהו שינוי. הרעיון הזה של ראש הממשלה כמפקד עליון הוא דוגמה לרעיון או להמלצה שאפשר לחשוב עליה, יכול להיות שיש רעיונות טובים יותר, מתאימים יותר. מה שבטוח זה שהמציאות הקיימת היא מציאות מאוד בעייתית, והיא מציאות שבה הדרג המדיני איננו יכול לממש את רצונו
ואת כוונותיו כדרג מדיני נבחר. הנקודה השלישית היא ביטחון פנים, ושם אתם ממליצים לבוא ולתת הרבה יותר משקל למקום של כיתות כוננות, או מה שנקרא פעם הגה. דבר רחב יותר. תראה, הסיפור של ביטחון הפנים, אנחנו עסקנו, קובי ואני עסקנו בזה עוד לפני שהתחלנו את ישראל 2.0, וזה ניסיון לגבש לישראל אסטרטגיה לאומית לביטחון פנים, כחלק מהאסטרטגיה לביטחון בכלל. הביטחון הפנים שלנו בעייתי מאוד, יש לנו בעיית משילות, יש לנו בעיית אכיפה. פרוטקשן זה תולדה של קושי באכיפה. יש לנו בעיה עם פשיעה חמורה. קובי ואני פרסמנו במסגרת ישראל 2.0 מאמר רציני על סף תהום, ככה הוא נקרא, שבה אנחנו מנתחים את בעיות האכיפה ואיפה המנגנון שצריך לטפל בעניין הזה. קיים מנגנון במדינת ישראל אגב לטפל בבעיות האכיפה, המנגנון הזה נקרא צוות העל שהוקם ב-2006, שבראשו הפלא ופלא מי עומד, היועץ המשפטי לממשלה, כיום זה היועצת המשפטית לממשלה, הוא צריך להתכנס, זה הקבינט הלאומי למלחמה בפשיעה. תחשוב שהקבינט הזה לא מתכנס אפילו אחת לרבעון, אין לו אסטרטגיה, אין לו כלום, כי היועצת המשפטית לא פועלת בשיתוף פעולה עם הממשלה מסיבותיה שלה, ותחשוב שהמלחמה הייתה מתנהלת גם עם קבינט מתכנס אחד לרבעון. אפשר לחשוב דבר כזה? לא הגיוני. אז יש פה בעיה קשה. אנחנו בעניין הזה מנסים לטפל. מטפלים בנגזרות של העניין של האסטרטגיה הלאומית, כי אנחנו ראינו את המהומות שהיו מאריתראים בתל אביב, שם התחולל אצלנו ההבנה שאנחנו נותנים אקמולים כל הזמן ואין שום דבר שיניע, ולכן ראינו שצורך לגבש אסטרטגיה לאומית לטיפול הזה. חלק מהאסטרטגיה הלאומית זה הסיפור של כיתות כוננות שנעשה, עבודה מדהימה נעשתה בו על ידי השר הקודם לביטחון פנים, אני מקווה שהיא ממשיכה. סיפור של נשק במרחב האזרחי, של היכולת של אנשים למגן את עצמם, יש לזה מחירים, כל דבר, אין דבר שהוא רק בדבר טוב, תמיד כל דבר בא עם מחיר. וכמובן הסיפור של משמר לאומי, שחשבנו שמשמר לאומי זה כלי חשוב וחיוני מאוד להתמודדות עם משברים כמו השביעי באוקטובר, כי משמר לאומי שיוכל להתמודד גם עם משברים כמו מה שהיה בשומר חומות, התקוממות של גורמים בתוך המדינה, התקוממות של גורמים או תקיפה של גורמים מחוץ למדינה, שזה כוח כוננות, ואנחנו חשבנו שחשוב שיוקם הדבר הזה. התחיל תהליך, אנחנו מקווים שהתהליך הזה יושלם ויתקדם. מה ההבדל בין משמר לאומי לבין כיתות כוננות? יש הבדל גדול. משמר לאומי, בוא נאמר, כיתות כוננות זה כיתות שהן תגובה מיידית בכל מקום, באזוריות, שכונתיות, עירוניות. זה אחד, כתבנו גם על זה ושמנו את העניין הזה בפוקוס. וגם אז ניסינו להשפיע במשרד לביטחון פנים בעניין הזה. אבל משמר לאומי זה כוח חמוש, רציני מאוד גדול, אנחנו הערכנו אותו בסדר גודל של 20 חטיבות, שהוא יחולק כמובן בצורה אזורית, כי לא נעשה חטיבות מאילת שילכו לטפל בבעיות בצפת, כן? והוא יוכל להיות בתגובה מהירה של אנשי מילואים, יבוסס על אנשי מילואים, כמובן עם גרעין סדיר, כדי שיוכלו לתת מענה למגוון אירועים. אגב, לא רק אירועים של ביטחוניים, מגוון אירועי חירום אזרחי, רעידות אדמה, מחלות, מה שלא יהיה, מגפות, וכל הדברים, שריפות גדולות. זה כוח שהוא זמין לסביבה האזרחית. ואת זה אנחנו חושבים שצריך להקים. יש התחלה, אבל אנחנו חושבים שיש פער שצריך להשלים אותו. תראה, חשוב, כשמדברים על העניין של האסטרטגיה הלאומית לביטחון פנים, חשוב להבין שכשאנחנו מדברים בפרויקט הזה ובכלל ביטחון לאומי, אנשים נוטים לבלבל בין ביטחון לאומי לבין ביטחון צבאי, אוקיי? ביטחון צבאי הוא רכיב אחד בביטחון לאומי, ביטחון פנים הוא רכיב נוסף, הסיפור של התיישבות, חקלאות, אחיזה בקרקע, קליטת עלייה, כלכלה, קיימות ביטחונית, כל הדברים הללו הם כולם רכיבים, כמובן יחסי חוץ, כן? כל הדברים הללו, לכידות חברתית, כל הדברים הללו הם רכיבים של הביטחון הלאומי במובן הרחב, ומה שאנחנו מנסים לעשות זה לקשור בין הרכיבים הללו תחת איזשהו היגיון מארגן אחד, או איזושהי מערכת של הגיונות שמייצרת גם קוהרנטיות פנימית, ואומר לא לקחת ולבודד כל נושא ולטפל בו כשלעצמו, אלא לקחת כל נושא, להבין את המהות שלו ככזה, ואת החיבור שלו, את הממשקים שלו אל הנושאים האחרים, ואיך אתה יוצר את השלם הזה שקוראים לו ביטחון לאומי, והכל לכן מתחבר אל מה שקראנו לו ממעוף הציפור, כן, הרעיון הכללי של עדכון האתוס, מכיוון שבסוף
כדי לייצר כאן ביטחון לאומי שהוא יותר רלוונטי לאתגרים שבפניהם ניצבת מדינת ישראל, בוודאי אחרי ה7 באוקטובר, אנחנו צריכים שתהיה כאן חברה ומדינה שיש להם, הייתי אומר, מאפיינים מאוד מסוימים. והמאפיינים הללו, כך זאת המסקנה שהגענו אליה, הם מאפיינים שקשורים וכרוכים בהכרח באתוס. זאת התשתית שמחברת בין הרכיבים של החברה, הרכיבים המדינתיים, ובין אלו של החברה לאלו של המדינה. ולכן זה משהו שחשוב להשקיע בו מאמץ, הוא קשור גם כמובן להיבטים של חינוך, ולכן פתאום אתה רואה שגם חינוך יכול להיות רכיב של ביטחון לאומי, ואנחנו חושבים שהעדכון של האתוס הזה, ואם תרצה חזרה במידה מסוימת בהתאמות המתבקשות אל אותם ערכים מכוננים של הציונות המגשימה, של השנים הפורמטיביות של מדינת ישראל, ערכים שננטשו במידה רבה מאוד, צריכים לחזור. ולכן, וכמובן לפתח אותם בהתאמות המתחייבות למציאות העכשווית. ולכן, ברוח האתוס הזה, אנחנו מגיעים לרעיונות, כמו למשל עם המגזר החרדי על האחזויות נחל. בכלל אנחנו בעד לחדש את הנחל כמפעל ציוני של האחזות, שנותן מענה גם להתיישבות, גם לחקלאות, גם לאחיזה בקרקע, גם לפיזור אוכלוסין, גם להבטחת הגבולות. והנה לך דוגמה קטנה איך הכל קשור בהכל, כן? חקלאות, קרקע, התיישבות, גבולות, ביטחון, ואפילו מתן מענה לשסע חברתי עמוק שקיים, חרדים, חילוניים, והכל בדמות איזשהו מיזם אחד או רעיון אחד שנגזר מההיגיון של האתוס. אז אם כבר דיברת על התיישבות חקלאית, וככה במסמך אתם מזכירים גם את ביטחון המזון, אתם מאמינים שאפשר להגיע בישראל לאיזשהו סוג של ביטחון מזון? לא, אבל בוא נשים רגע את הדברים בקונטקסט. קודם כל, אנחנו בישראל נטשנו בתפיסה שלנו, הפכנו את החקלאות ואת ההתיישבות שעושה חקלאות, כי זה ההתיישבות, זה הפרנסה העיקרית שלה, התיישבות שעושה חקלאות לסוג של נטל. אנחנו אומרים, אוקיי, מה, אפשר לקנות ביצים בחו"ל, למה לגדל ביצים בדובב? אולי נקנה אותם יותר בזול. אפשר לגדל שום בסין, בוא נביא עוד מה שקורה, מביאים שום בסין, ולמה נגדל אותו בעוטף עזה? תראה, אנחנו לא צריכים, לא נוכל גם, אנחנו כלכלת אי, אין לנו שכנים שאנחנו יכולים לעשות איתם בפרים של, נגיד, מול מצרים, מול ירדן, מול לבנון, אין לנו, אנחנו כלכלה של אי בסופו של דבר. אז אנחנו חייבים לראות איפה אנחנו שמים את הדגש שלנו. הדבר המרכזי זה שאנחנו צריכים לעודד את החקלאים, ולא לעודד את המוצרים. זאת פעם אחת אנחנו אומרים, בוא נפסיק עם הניסיון לסבסד את המוצרים עצמם. בוא שתהיה כלכלה חופשית, שיביאו ביצים ושיביאו מה שהם רוצים בחוץ לארץ, אבל את מגדלי הביצים בדובב, אנחנו נתמוך בהם עצמם, כדי שימשיכו לגדל ביצים, ושימכרו אותם בשוק, ואם צריך למכור אותם ביותר בזול, הוא יודע שיש לו גב כלכלי. עכשיו, מה הבעיה במדינה? הבעיה שכל הניסיונות לעשות את זה תמיד כשלו בתקציב, עוד תקציב, ותמיד מפילים אותם. אז אין ביטחון. צריך לייצר פה את העוגנים האלה. זה פעם אחת בנושא ביטחון המזון. חשוב שנגדל כמה שיותר, זה ברור, כי אנחנו יכולים להתקע כמו אוקראינה שנתקעה לא מעט. אבל דבר נוסף אני רוצה לומר, להתיישבות יש ערך כשלעצמו. תראה, קח את כל הנגב, במרחב שבאזור נבטים. למה לא נקים שם יישובים, מושבים חדשים, קיבוצים חדשים, כל אחד 5,000 דונם ייקח, ישים מרעה, יגדל מה שלא יגדל, וזה יתפוס את השטח. מה תופס את השטח במדינת ישראל? או שטחי אש, או שטחי חקלאות, זה הכל. אם אתה מפקיר שטחי אש כבר הבדואים יודעים להיכנס אליהם חופשי, אז אם שם את החקלאות וגם הם שם נכנסים, אז פרקת מכל הנכסים, הקרקעים שלך. חשוב מאוד להחזיק את זה ולייצר יכולת כזו במדינה שמחזיקה את הקרקע. יותר על הסיפור של התיישבות ופחות על סיפור שטחי אש. כמה שיותר התיישבות, לשים 10-15 יישובים בנגב, לתת להם כל אחד 5,000 דונם, להגיד להם תתחילו יותר, תעשו מרעה, תעשו מה שאתם רוצים שם. לעודד את זה, וזה אפרופו אחזויות נחל. להחזיר את הדברים האלה, להחזיר את המקום. זה כמובן מאוד קשור, אני אתן לך פרופסור מיכאל עוד רגע להתייחס לדברים של פרופסור סיבוני. זה מאוד קשור לעניין המשפטי, כי חקלאי לא יכול להחזיק בשום דבר, אם כל דבר שלא נראה לי פרקליט תחת אורות הניאון, פתאום הופך אותו לפושע פלילי, יהיה ערך דרומי, שהיה צריך חוק מיוחד בשבילו, כדי שהוא לא ירושע. ברור, וגם אני לא בטוח שהחוק הזה תופס. ודאי, לא, וזה הנקודה הבאה, הנקודה המשפטית, אני אשמח אם תתייחס בהקשר לנקודה המשפטית.
כן, אני אתייחס גם בהקשר לנקודה המשפטית, אבל אני רוצה לומר מילה אחת על העניין של חשיבות ההתיישבות, החקלאות והאחיזה בקרקע, מעבר להיבטים הביטחוניים ומעבר להיבטים הקרקעיים גרדה, אוקיי? אנחנו רואים בעניין הזה, וזה מתחבר שוב לעניין האתוס, אנחנו רואים בזה ערך של החיבור בין החברה, העם, לבין המדינה והרעיון. החיבור הזה לא יכול להיות רק חיבור נדל"ני דרך מגדלי מגורים, והחיבור הזה לא יכול להיות רק דרך תעשיית ההייטק, כן? החיבור הזה בראש ובראשונה להבנתנו חייב להיות דרך האדמה, דרך החקלאות, דרך ההתיישבות, כערך שמחבר את האזרחים, שמחבר את האנשים אל המקום הזה, וזה קצת הלך לאיבוד, הייתי אומר, או לא קיבל מספיק חשיבות. לא קיבל מספיק חשיבות, ואנחנו רואים שבעצם המפעל האדיר הזה, שעל בסיסו קמה המדינה בסופו של יום, המפעל של ההתיישבות, המפעל של החקלאות והאחיזה בקרקע, איבד את חשיבותו, איבד את מקומו, ואנחנו קוראים לחזור לעניין הזה בגלל החשיבות הערכית שלו, גם מעבר לכל הדברים האחרים שהוזכרו כאן. בעניין המשפטי, תראה, יש פרק לא קצר, ויש עוד מעבר לפרק, לא רק המשפטי, אלא בכלל, אנחנו מפנים בתוך המסמך הזה שמחזיק מעל 100 עמודים, אנחנו מפנים למאמרים הרבה יותר מפורטים שנכתבו במסגרת הפרויקט, פורסמו ונמצאים באתר הפרויקט, באתר מכון משגב, ואפשר להגיע למאמרים המפורטים יותר. תראה, כשמדובר במערכת המשפטית, אנחנו נמצאים במציאות שעברה איזשהו תהליך, הייתי אומר, הסתה, בטט, כן? תהליך הסתה מן המסלול שהוא כבר ארוך שנים, שבו בעצם נוצרה איזושהי לטפונדיה כזאת, כן? של מערכת המשפט, שהיא מאוד מאוד מגוננת על עצמה ועל עולם הערכים שלה, הפכה להיות לסוג של איזושהי אליטה, היא לא נבחרת עם אמונה, אבל היא רואה את עצמה, מבלי שהיא אפילו אומרת את זה, אבל בהתנהלות שלה, בהתנהגות שלה, בוודאי זה נתפס כך בעיני רבים, רואה את עצמה כעליונה במבחן המעשה לדרג המדיני הנבחר. מגדירה את עצמה כשומרת סף, ויש כמובן למערכת החוק, למערכת אכיפת החוק יש אחריות כשומרת סף, אבל בהיבטים מאוד מסוימים, לא בהיבטים המתפשטים והמתרחבים שהמערכת הזאת לקחה על עצמה, שבה היא בעצם שמה את עצמה בחזית לכאורה להגן על החברה, מפני החלטות שרירותיות או חסרות אחריות של דרג מדיני נבחר. עכשיו, הדבר הזה גולש לכל תחומי החיים, ומגיע גם לעולם הזה של האחיזה בקרקע, וגם לעולם של החקלאות. הזכרת את חוק דרומי וכו', אבל הוא נוגע בהרבה מאוד תחומים אחרים. הוא השפיע מאוד, למשל, גם בהיבט הביטחוני, על כל העולם של הפרימטר הביטחוני וההתנהלות בפרימטר הביטחוני. עכשיו, יש כאן גם הרבה מאוד הסחות דעת שעושים כל אותם אנשים שמגוננים על מערכת אכיפת החוק, או מנסים להצדיק את המצב הקיים, ואומרים, הנה, אבל תראו, במבחן התוצאה, בית המשפט העליון דחה את העתירות שהוגשו בנושא הפרימטר הביטחוני. מה שאנחנו חושבים הוא שהעתירות הללו בכלל לא היו צריכות לדון על ידי בית המשפט העליון, אוקיי? בעצם הדיון בעתירות הללו נוצר מצב שבו הדרג המבצעי, הדרג האופרטיבי, מבין שהתנהלות מבצעית, שמה שצריך להכתיב אותה ולעצב את כלליה, אלה הקודים הצבאיים והמערכת הצבאית, הם עלולים למצוא את עצמם בתסבוכת משפטית. ואז מתחילה, זה לא שמישהו נתן להם הוראה לעשות את זה, אבל מתחילה... קובי, יש פה עניין, זה לא... בית המשפט העליון, זה לא שהוא צריך לקבל החלטה. העובדה היא שצה"ל הפעיל שתי נורמות, אנחנו כותבים את זה בעבודה, בפרימטר הביטחוני, שתי נורמות של פעולה. פעם אחת נורמה של פעולה אזרחית מול הפרות סדר, מה שהוא מבין שזה הפרת סדר, ופעם שנייה מול גורם חמוש שיש לו נשק וכוונה. אז אתה אומר, אוקיי, תפעל בו בצורה לוחמתית. הרי זה לא הגיוני. הרי בסופו של דבר, מה, בא איש חמאס שנכנס כחקלאי לשטח עם אקדח, מה, הוא מסתובב עם האקדח, מראה אותו לתצפיתנית שתראה שיש לו אקדח, כשתדע שלפגוע בו בצורה לוחמתית? לא, הוא מסליק אותו, והוא מגיע עד שפוגע בברל, ובדרך חלך ירי, והורג אותו, את ברל מנתניה. אז זה
מערכת המשפט, היא לא צריכה לקבל את ההחלטה הזאת. מה שקורה, הבעיה שלנו, זה שכל המיליה המשפטי, מה שקובי תיאר זה מצוין, כי כל המיליה המשפטי הזה, של הייעוץ המשפטי, של הפצריה, של הפרקליטות הצבאית הראשית, כולם מתנהלים באותה נורמה. ואז כשמגיע העניין, אז הם אומרים, בסדר, אנחנו נכיל את זה, לא צריך, אל תקבל החלטה, אנחנו נסתדר, ואנחנו נכיל את הנורמה הזאת, בלי שתקבל החלטה. וזה, אני חושב שעשתה על זה עבודה מצוינת, עסקה בינה, עורך דין עסקה בינה מהתנועה למשילות ודמוקרטיה, והיא עשתה על זה עבודה מצוינת, איך בג"ץ, בלי לקבל החלטות, משפיע על העניין הזה, ושם אחת הבעיות שלנו, ויש לנו בעיות, כל הסיפור של המשפטי הוא באמת דבר כבד מאוד, והוא מקרין על הכל, ופה אנחנו נמצאים באירוע, בסיפור. ובזירה הבינלאומית יש לנו את ארצות הברית, שאתם מבקשים למצוא דרך להתנהל מולה ואיתה, סין, המרחב האינדו-פסיפי, אירופה, רוסיה, בואו תבחרו מאיפה להתחיל. בדיוק דיברנו על ארצות הברית, אולי זה, אתה לא יודע איפה אנחנו ניפול בגחמה הזו. כן, תראה, העניין של ארצות הברית הוא די ברור, ואנחנו גם מציינים ומדגישים את זה. ארצות הברית היא המשענת האסטרטגית של ישראל, היא נדבך מאוד מאוד חשוב בתפיסת הביטחון הלאומי של ישראל. ישראל לא יכולה לוותר, ולישראל אין חלופה לארצות הברית. ישראל לא יכולה להישען על רוסיה או על סין, בוודאי לא על האיחוד האירופי. ולכן ישראל צריכה בתבונה רבה מאוד לנהל את היחסים למול הממשל האמריקאי. אנחנו ראינו שהם יכולים להיות מאוד מאתגרים, ראה חשיבה באוקטובר ומה שבא בעקבותיו במהלך שנות ממשל ביידן, או חודשי ממשל ביידן שהיו רלוונטיים למלחמה. הם עשו לנו חיים לא קלים בהרבה מאוד מובנים, והכבידו את ידם עלינו, וצריך לדעת לתמרן, צריך לדעת לעמוד על משמר האינטרסים שלנו, וצריך לדעת גם מתי לחוף ראש, והאתגר הזה לא הולך להיגמר. היום אנחנו לכאורה נמצאים בעידן נוח יותר מבחינתנו, כי יש לנו נשיא מאוד אוהד, אבל אנחנו ראינו בהתנהלות של הנשיא הזה, במקומות אחרים שהם מעבר לישראל, שההתנהלות הזאת היא התנהלות שיכולה להשתנות. לעתים קפריזית. גחמתית משהו. כן, ואנחנו צריכים להיות ערוכים גם לאפשרות שהיא תהיה כזו גם כלפינו, אוקיי? ולכן זה מאמץ מאוד מאוד גדול בכל מה שקשור למערכת יחסי החוץ של ישראל, העניין של ארצות הברית. עכשיו, לצד זה, אני חושב שכאן זה די ברור וטריוויאלי מה שאני אומר לגבי ארצות הברית. הדברים היותר מורכבים הם דווקא לגבי המעצמות האחרות, רוסיה וסין, ששם צריך לדעת לתמרן ולראות איך ניתן למצות, איך ניתן למנף עדיין פוטנציאל שלא נוצל או שלא מוצא ביחסים הללו, מצד אחד, ומן הצד האחר, לדעת להיות מאוד מאוד זהירים, גם למול הרוסים, גם למול הסינים. על העניין הזה אנחנו די מרחיבים במסמך, והאינדו-פסיפיק הוא באופן כללי סוג של פוטנציאל שרחוק מאוד מלהיות ממוצא. וכשאנחנו מדברים על האינדו-פסיפיק, אנחנו מדברים על מדינות כמו יפן, אוסטרליה, דרום קוריאה, אפילו אינדונזיה. הודו. כן, וכמובן הודו כשותפת סחר מאוד מאוד גדולה, והדמוקרטיה הכי גדולה בעולם מבחינת מספר התושבים שנמצאים שם, ושם יש עוד הרבה מאוד מה לעשות, וזה בפירוש מקום שבו ניתן וצריך למצות את הפוטנציאל שטרם מוצא, ואני חושב שהדבר הזה בתורו יכול להרים תרומה מאוד מאוד משמעותית וליצור איזונים יותר נכונים בכל מערכת יחסי החוץ של ישראל כרכיב, כנדבך, כמימד של הביטחון הלאומי. תראה, אני אגיד לך, אני חושב שאנחנו מתכנסים לקראת אז אני אגיד לך כמה דברים בשורות תחתונות. אנחנו עשינו את העבודה הזאת כדי שהיא תהיה במה לדיון, לוויכוח. אנחנו לא מצפים שמישהו יגידו, וואלה, בואי, איזה גאונים ישבו ויצא להם, זה לא מעניין. מילה. כן, מילה. אפילו את התורה כבר אנחנו הספקנו להפוך 8 פעמים. אז אנחנו מצפים שהיא תהיה מצע לדיון, שיתווכחו איתה, שיאתגרו אותה, שלא יסכימו, שיתחיל תהליך, ושנניע תהליך כזה. עכשיו אנחנו עוד רחוקים מלהשלים את העבודה, יש לנו עוד דברים יש פערים שלא השלמנו. הסיפור של יחסי מיעוטים, להשלים את העניין של החרדים. החרדים זה לא רק הסיפור של יחסי נחת, יש עוד ערימה שלמה של דברים שאנחנו צריכים לעשות. יש לנו דברים שבעבודה שלא השלמנו, ולהעמיק בדברים אחרים. אבל אנחנו רוצים, שמנו את זה
כבר עכשיו על השולחן, כדי שיתחיל שיח ויתחיל דיון ויתחילו לדבר, כי התהליכים האלה הם תהליכים ארוכים, ואנחנו רוצים שהתהליכים האלה יתחילו, ונתחיל להתווכח ונתחיל לדון עם הדברים, כמו בפודקאסט הזה, דברים אחרים, ולדבר ולתקשר, כדי שזה יגיע גם לדיון ציבורי רחב וגם למקבלי החלטות, שיחשבו מה אפשר לעשות, אולי אנחנו רוצים לזוז קדימה קצת. במובן הזה, אם אני יכול להוסיף עוד איזשהו משפט, אני אומר שהפרויקט הזה הוא פרויקט מאוד מאתגר ושאפתני, יומרני מן הצד האחד, אבל הוא מאוד אופטימי בינינו מן הצד האחר, כי אנחנו באמת ובתמים מאמינים שישראל לא רק צריכה, אלא גם יכולה לעבור תהליך של סידוד מערכות כולל, ואנחנו בטווח של עשור רואים את ישראל במקום אחר לחלוטין, לכן אמרנו ישראל 2.0. זו לא תהיה ישראל 1.0 שפגשה את 7 באוקטובר 2023. אנחנו מאמינים בפוטנציאל האדיר של העם היהודי ובקליטת עלייה. אנחנו מעריכים שיש כאן פוטנציאל לקליטה של כמיליון עולים בעשור. הדבר הזה מביא הון תרבותי והון אנושי והון כלכלי והון דמוגרפי שיש לו חשיבות כשלעצמה, ואנחנו מאמינים בסופו של דבר, האירוע הכואב, הטראומטי, המצלק הזה של 7 באוקטובר, בתהליך של מנהיגות נכונה, מכוונת, מעצבת, אנחנו נוכל לבנות כאן חברה סולידרית יותר, חברה שהיא עם חוסן יותר חזק, וזאת חברה שהפגינה חוסן מדהים, דרך אגב, מה-7 באוקטובר ואילך, ומדינה שיש לה פוטנציאל אדיר. דרך אגב, ישראל הצליחה כבר בעקבות 7 באוקטובר, באסטרטגיה שהיא נאלצה לפתח בעקבות 7 באוקטובר, הצליחה לייצר כאן מה שנקרא בשפה האסטרטגית שינוי מן המעלה השנייה, שינוי של המערכת, להבדיל משינוי בתוך המערכת, מצווה את מעמדה כמעצמה אזורית. אנחנו חושבים שהיא באמת מעצמה אזורית, ואנחנו חושבים שהיא גם צריכה להתחיל להתנהל כמעצמה אזורית. טוב, אז אולי בגלל קוצר הזמן היינו חייבים לקצר, נזמין את המאזינים שלנו לבוא ולכתוב איזה מהנושאים תרצו שנרחיב יותר. אולי מי שירצה לקרוא את המסמך המלא שנמצא, זה נקרא ישראל 2.0, אפשר לקרוא. באתר משגב. בדיוק, באתר מכון משגב. פרופסור גבי סיבוני, פרופסור קובי מיכאל. אז מי שירצה להזמין אתכם פעם נוספת, בשביל שנוכל לדון בעניינים האלה קצת יותר, בלי קוצר זמן, תגיבו בתגובות, ואנחנו מקווים למלא את משאלתכם. תודה רבה. תודה לך. תודה לך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. נחכה לכם.